שלום, מדבר עמי שטילמן, אני רוצה להראות לכם היום איך טוענים חוט, כמה אפשרויות לטעון חוט בקסטה אוטוקאט C26/2, אוקיי? אני מראה לכם את האפשרות הראשונה, שהחוט נגמר, הקסטה ללא חוטים. אני לוחץ על הקליפסים האלה, והקסטה מתפרקת. אני לוקח שני חתיכות חוט ארוכים. יש לי פה חור, יש לי כאן חור בקסטה. אוקיי? אני מתחיל מהמסלול שקרוב למכסה. יש לי פה חור ופה יש חץ. מראה שאני מכניס ככה ומסובב נגד הסיבוב. אוקיי? אני מסובב ככה, מסובב, מגיע לפה, מכניס את זה פה בעין. יש פה מקום להכניס את החוט. לוקח את החוט השני ומגלגל אותו. יש פה עוד חור אחד בצד הזה, שניהם לאותו כיוון, יש פה חור, יש פה חץ, רואים את החץ הזה? אוקיי? ומתחיל לגלגל, מגלגל לאותו כיוון, בסדר? מגלגל לאותו כיוון, מגיע לצד הזה, שם את זה ככה, פה, אוקיי? לוקח את הקסטה ומכניס אותה עכשיו לתוך הבית שלה. מכניס אותה לתוך הבית של הקסטה, לוקח את החוט ומכניס אותו בתוך המסלול. את החוט הזה במסלול הזה, את החוט הזה במסלול הזה. לוקח את המכסה להב, את המכסה קסטה, סוגר, נותן משיכה, והקסטה משתחררת. כל פעם שנותנים מכה, יוצאת חתיכה מהחוט. אוקיי, עכשיו אני אראה את האפשרות השנייה יותר קלה. פותחים את הזה, אני מוציא את זה עכשיו. זאת הפעולה רק בשביל להוציא את החוט הזה שגלגלתי עכשיו. אני לוקח חוט ארוך ומכין אותו, אוקיי? עכשיו, לא צריך לפתוח את הקסטה. הקסטה, אני סוגר אותה. היא ככה, היא במצב שהחוטים נגמרים. יש פה קו, יש כאן קו, ופה יש חיצים. אתם רואים יש חיצים? אני עכשיו מסובב את זה, שהקו יהיה מול החיצים. אני חוזר עוד הפעם, אני מסובב את זה, שהקו יהיה מול החיצים. בסדר? זה הקו הזה מול החץ הזה והחץ הזה פה. לוקח חוט של בערך בין 6-8 מטר. ומקפל אותו באמצע, עושה לו קיפול באמצע על מנת לדעת את המרכז שלו, את האמצע שלו. קיפלתי אותו, עכשיו אני מכניס, אני מראה לכם מה אני עושה. פעולה היא מאוד מאוד פשוטה, לא צריך לפתוח את הקסטה. אני לוקח פה את העין הזאת כאן, מכניס את החוט כאן, מכניס אותו פה, והוא אמור לצאת מפה. אתם רואים איך הוא יצא מכאן? הוא יצא מכאן, אני מושך את החוט עד שהוא מגיע לסימן שאני סימנתי אותו, את האמצע שלו. פה הסימן, זה נכנס עד לפה. עכשיו אני מתחיל לדרוך את החוט. אני דורך אותו. אי אפשר לסובב את זה לכיוון השני. יש פה חץ, כאן אתם רואים את החץ כאן? יש כאן חץ קטן, שהוא מראה איך לדרוך את הקסטה. עכשיו אני מכניס את החוט לבפנים, הוא מתגלגל במסילות שלו. החוט נכנס לבפנים. עכשיו, בכל מכה יוצאים 2-3 סנטימטר מהחוט. כשנותנים מכה על הרצפה, נשלף החוט. אם השארנו חוט ארוך מדי, הוא נחתך על ידי הסכין. פה יש סכין במגן, הוא נחתך למידה הנכונה. אוקיי? לא צריך לפתוח את הקסטה, מאוד מאוד נוחה לעבודה. הקסטה נדרכת באופן קל מאוד, והחוט שנשאר נחתך במידה. כל מכה על הרצפה מוציאה מידה קטנה של חוט. כל מי שרוצה לדעת עוד פרטים על הקסטה הזאת מוזמן להתקשר אלינו. להתראות.